מצ'ינט שהוא לא פחות ולא יותר ממלך הראפ של המזרח התיכון, דודי? דודי? הלו? דודי! היי, מה קורה? שבת שלום, דודי! כן, אהבתי את מצ'ינט, האמת. אחד האמנים החשובים היום, בימינו. זה נותן כבוד לפתח תקווה. כן. המון כבוד לפתח תקווה, שהיא מעצמת הראפ של משהו. באמת, המון כבוד, אבל זה לפעם אחרת. ובוא נעשה את זה כמו שצריך. שלום למבקר המוזיקה והעיתונאי, העיתונאי וחוקר המוזיקה, ומבקר המוזיקה, דודי פטימר. שלום לך, אסף, עדיף להגיד חובב מוזיקה. זה מה שכולנו בתכלס. בדיוק. ועכשיו התכנסנו לכבוד נושא המקבט, הלהקה ש... מה זה פעם? אבל מסתבר שהיא... יש לה... פינה חמה בלב אצל הרבה, הרבה, הרבה. אפילו שהיא כבר לא קיימת איזה כמעט 28 שנה. אולי אפילו היינו אומרים, בגלל זה? נכון, האמת שזה יכול להיות שזה הפך את הלהקה למיתוס, כי הלהקה הזאת, בוא נגיד שהיא לא קיימת, אבל עדיין אנשים בטוחים, עד כדי כך, עם התודעה שלהם, שהם בטוחים שהיא עדיין קיימת ופעילה. אתה מבין? עד כדי כך היא יצרה סוג של השפעה, סוג של אייקון סביבה, סוג של מיתוס. שקשה לפצח אותו. אפילו חברי הלהקה מתקשים לפצח אותה. בסך הכל מדובר בלהקת רוק, הוקמה בירושלים ב-84, התפרקה ב-92, בעצם אלבום אחד מצליח? כן, קסטה הסולו שיצא בדיוק לפני 30 שנה, ב-1988, ואלבום מצליח, מי רצח את אגנטה פלקסטוק? בדיוק מתאים לאיכות של אבא, אתה יודע. כן. תעודה של הלהקה הזאת, קשה מאוד לפספס את התעודה של הלהקה בכל מקום היום, ובאמת היה כתבה מאוד מעניינת שבוע שעבר שלך במעריב. תודה רבה. בעצם, הלהקה בעצם נתנה מה שנקרא מרדנות, כתוב גם בכתבה, מרדנות פורקה נעורים ומחאה אנטי-ממסדית, זאת אומרת, נתנה משהו לנוער, ימים 88, ימי יצחק שמיר, תלוי ערוץ אחד, חינוכית אולי, לא יודע מה היה אז, והנה, יש פופ רוק בריטי בישראל. זהו, תראה, נתפסו כאוף מוזר, הרי פאנק סוג של בריטי כבר פורטיס עשה בפלונטר, 10 שנים לפני כן, אבל הלהקה הזאת הייתה להקה שלקחה את כל ההשפעות הכי עדכניות, גם מבחינה טקסטואלית, גם מבחינת לחנים. חלו, אוהד פיסוף היה אחד ה... סולן היה אחד האנשים היוצרים המבריקים עדיין לדעתי, והם לקחו את כל העניין הזה וכל המחתרתיות, כל השוליים, והצליחו להפוך את זה למיינסטרים, משהו שמעטים יכלו לעשות. אולי זו הגדולה של הלהקה, כי הרבה אנשים, הרבה להקות יצרו רוק בשנות ה-80, בדיוק בתקופה הזאת, סוף שנות ה-80, דור הרוקסן וכל המועדונים של תל אביב, אתה יודע, ואפילו שהם ירושלמים, שזה נחשב לאאוטסיידריות באותם שנים, הם הצליחו לקחת את הסגנון הייחודי, הייחודי והבלתי שגרתי, ולהפוך אותו, לתרגם אותו להצלחה. השאלה דודי... מה הצלחה, אנחנו לא יודעים. השאלה דודי, אם הם באמת הביאו משהו חדש, זאת אומרת, בכתבה שלך, תמיר אלברט, הגיטריסט, אומר, מה שאפיין אותנו זה אקספרסיביות, ניסיונות מוזיקליים שונים, הם הביאו איזה בשורה בדיעבד. בדיעבד, כן, הם לא תופסים את זה ככה, גם מוטי שערבני, המנהל שלהם, לא אמר שהם עשו, אתה יודע, לא היו חלוצים, למרות שלדעתי הם היו חלוצים, אבל... מה הם הביאו לדעתך? לדעתך, בפרספקטיבה, מה הם הביאו לדעתך שנשאר איתנו? דבר ראשון, את הטקסטים הבלתי שגרתיים, כמו אני טקסט פוליטי, זה משהו שלא שומעים ביום-יום. זה לא טקסט אתה שומע ככה ברדיו, כמו שלמה ארצי, מה שהיה באותה תקופה, או יהודה פוליקר. זה משהו שהוא, כאילו, אתה לא יכול להגדיר אותו. אם תגדיר אותו זה יהיה חטא, כי... יש שם כל מיני מונחים, איך פתאום פרה נכנסת לשיר על פוליטיקה, דיכאון ואפלוליות ודברים שאנשים קצת נרתעו מלגעת בהם, והם נגעו בזה, ועם המוזיקה הם הצליחו לעטוף את זה במשהו יותר רך, יותר קליט. יש משפט יפה בכתבה, שכתבו במעריב ב-88, כי מציון תצא הפסיכדליה. נכון, אהבתי את זה. גם אני. אחד המשפטים. לא הבנתי גם אני את הקטע הזה, כי אותה כתבת, מצאתי את זה בארכיון של מעריב, ולא הבנתי
כאילו, הרי זאת לא להקה פסיכודלית, זאת להקה פאנק, להקת רוק, כאילו, רוק פסיכודלי זה היה יותר ב-60s, אתה יודע, 20 שנה לפני כן. אבל אולי ההשפעה של הפסיכודליה כתופעה, ככה נתפסה גם על ידה בשנות ה-80. זה מה שאני חשבתי לך. לסיום, אנחנו עוד נשמע את הלהיט הכי גדול, אבל באותו סוס, כמובן, היה גם הופעה בזהו זה, ואנחנו נשמע את הקטע הזה, אבל למי שרוצה בבית להקשיב, לשמוע, להבין סוד הקסם, יש איזה שיר להיט, איזה שיר מפוספס שלהם, שאתה יכול להצביע עלינו ככה כשמוע בבית? האמת שאני ממליץ לשמוע את כל הקסטה הראשונה, כי זה כמו אופרה ברוק, אתה לא יכול להפריד. אז תעשו, תחרשו ביוטיוב אחרי כל השירים שלהם, בקיצור. אוקיי. תלמדו. תודה רבה, ושבת שלום לדודי פאטי מאיש יקר. תודה רבה. שבת שלום, אסף, תודה.